יאללה. תתחיל. תתחיל. נתי. נתי. דקה, בוא בן, בוא. אבינועם! אבינועם! בוא אתה... אחי, תכין לי אחד. תקשיבו עכשיו. למה? הנה, בוא שם. עכשיו, למה קוראים לבן? בן. זאת שאלה נורא קשה. חשבתי הרבה זמן. נתי, לא יתקצר. נתי, תוריד את זה. נו יאללה, תספר. עכשיו, כשבן נולד, לא חם לי. לא ידעו אם זה בן או בת. לא ידעו אם זה בן או בת. אז לא קראו לו באף שם. או קוראים לו בוא לפה. או בואי לפה, אני לא זוכר. אבל לא היה לו שם בקיצור. עכשיו עבר שנה, עדיין אין לו שם. אין שם. עברו שנתיים. אני לא מתפלא. עברו 4 שנים ואין שם. פתאום, בשנה החמישית, בצבץ לו משהו שמה. קטן! חמוד! ואז אמא של בן ראתה את זה. ואז היא אמרה, זה בן! זה בן! עם האוכל, בואי לבן. ואז היא הייתה נורא שמחה, וקרא לו בן! מאז ועד היום קוראים לו בני! זהו, מולנה! אתה רוצה? איך שמחה יותר מנאוריה ככה. ראיתי, הוא עדיין מצלם. אל תעלה את זה לפסבוק, אני אומר לך אל תעלה את זה. נעמי נכנסת, גולשת לענתה, היא סירה יותר ממני. אני יכול לאכול אותה לפחות איזה ביקר, נעמי כפית. אני מחליף משוט. אני רוצה זובוק. מחליף משוט. נתי, תספר. נתי נעלם? נו. נתי, תספר את הבדיחה עם כמעט. הם עוד לא ראו. שיהיה לנו וידאו של כמעט. יאללה. רגע, חכה שנייה. כבר אמרת, זה מוקלט, לא משנה. לא מעלה לפייסבוק, אל תדאג, אבינועם, זה סתם נשמע. אבי מזיין כמעט כל יום. כמעט יום ראשון, כמעט יום שני, כמעט יום שלישי, כמעט יום רביעי, כמעט יום חמישי, כמעט יום שישי, כמעט כל יום הוא מזיין. מגיע שבת, שבת מנוחה. עוד פעם, יום ראשון, כמעט. מישהו רוצה עוד את זה, כן, רוצה לקחת את זה. מישהו שותה עוד קולה? לא, תודה. מישהו עוד שותה? לא, תודה. יאללה. אתה מחליף היום את זה? אבינועם. כן. אבינועם. מי שאני קורא להפניף את זה. מישהו יכול להיות מחליף סלט. מיכל! זה וידאו, מה את מסתובבת? יאללה. אתה עושה לדליטים? אני עושה לדליטים, היום אני תופס הרבה מעשנים את האף פעם. איך? מעשנים את האף פעם. כן, כאלה חכמים. אוי! לא היה שיפודים, אחי. וידאו, תירגע. יאללה, עידן. מה מסתירים? מסתיר את האור. תביא כמה... דוד והמנגל. איזה אור. זה על המנגל. טוב, בסדר. איי. כמעט יום ראשון. מספיק מוריס, מה, אתה מטומטם? סתום את הפה. מוריס, מה, אתה מטומטם? מה, אתה שואל כאילו? בוא, אני אשלם אותך... הבא? וואי, אני מה זה צמא. זה מה שלך. כן? קח, יש פה זה. אני לא הייתי נוגע בזה. זה רימון תפוחים. מי פנוי? מי פנוי? שנב לא פנוי. של איך קוראים לו? מי ישב פה? יש לי צלצול. למה אתה מקבל? רגע, אתם רוצים לשמוע עוד שלי שנה? יאללה. איזה בר, אני אסנג'ר אותו. לפתוח או לא לפתוח? תנן אותו. לפתוח או לא לפתוח? צלם את הבחור דקה. אביעד. הוא? כן, הוא צפרדע. לא ראשן? צפרדע. הוא צפרדע. יש לה 4 רגליים. כולל קופץ! איפה
איפה גלי? זה כזה בא לפייסבוק. אני זן. גם ככה לך פייסבוק, מה אכפת לך? מה אכפת לי? אה? לכולם יש. וואי, איפה אבי? אבי! הרגת אותי עם הזה! עם השלג! בוא לעזור לכם? תן להם לנקות תיקור, אנחנו תורה נקיטה. כן, נכון. יש לכם עוד? וואי. צריך עוד שעה וחצי. עוד שעה, 1:05.